עירוני ראשון לציון עם 3 ניצחונות רצופים ערכה בבית את מכבי נתניה בקרב צמרת. בדקה ה-20 פטרוב הבולגרי מוציא את ראשון למתפרצת ומוסר היטב למשה אבוטבול שמפתיע את השוער אבי פרץ בבעיטה מהירה 1-0 לראשון לציון. פטרוב משאיר את הבולבול חופשי, הכדור חודר לרשת בין רגליו של אבי פרץ שבהחלט אשם בספיגת השער הזה. בדקה ה-67 איבוד כדור של נתניה מאפשר לראשון לצאת למתפרצת, טובי הקרץ קדימה מוסר נהדר ליוסי יונה, אבי פרץ שוערה של נתניה יוצא בזמן כדי לבלום, אבל על הכדור החוזר משתלט משה סבג הוותיק שקובע 2-0 לזכותה של ראשון לציון. אבי פרץ מצליח להדוף את הניסיון הראשון של יונה, אבל לא מספיק לעצור את הביטה של סבג, ורואה כדור שני ברשת, 2-0 לראשון לציון. 10 דקות לסיום המשחק, ביטת שוער ארוכה של אבי פרץ עושה את כל הדרך עד ללירון וילנר שרואה את סנדי שוערה של ראשון הרחק מחוץ לשערו. הכדור הקשתי חולף מעליו וחודר לרשת, מכבי נתניה מצמקת ל-2-1, אבל זה לא ממש מספיק, ראשון משיגה ניצחון רביעי רצוף, מכבי נתניה מפסידה בפעם השנייה ברציפות במשחק חוץ. לא שיחקנו טוב היום, ראשון היו יותר טובים מאיתנו. אמנם הרזקנו את הכדור או שהגענו לפה ושם למצבים ברגעים שכבר זה היה מאוחר מדי. לא יכול להיות שמתחילת העונה אנחנו משחקים מחציות של 10 דקות, 5 דקות נטו, ושופטים מוסיפים דקה, 2, היום הוסיף 5, היום צריך להוסיף 15 דקות. אז מה, השופטים אשמים היום בהקפתכם? חס וחלילה, היינו גרועים. אבל לפחות שיתנו לנו את הצ'אנס. אני מבין שנתניה זה הגורם המשמעותי בליגה הזאת וכולם אומרים שאנחנו פייבוריטים. והשופטים באים להראות כאילו לא עושים לנו חשבון. זאת האמת, אין מה לעשות.